אוקיי, אז ביקורת RFA, עוד לפני שה-RFA התחיל, אז ביקורת qualifiers. מה שהדליק אותי ממש היה זה שוולד פטרת ילה, הוא ילה סרטון שבו הוא נותן ביקורת על השיפוט במוקדמות של RFA, ואז הוא ילה, שזה סרטון היה מעולה, ואז הוא עלה, הוא עלה סטורי של מישהו רשם איזושהי תגובה שיפסיק לבלבל את המוח, ובמקום זה פעם הבאה שהתנדף לשפוט גם. עכשיו זה הדליק אותי ממש, כי זה חוזר כל שנה, זה חוזר למקום הזה שכאילו שים לנו איזושהי טובה שה-RFA מתקיים בארץ. וזה הדבר הכי outdated שכאילו, שיש עכשיו. זה כאילו לא מעניין כבר, לא באמת מעניין אף אחד אם יש או אין RFA, לפחות לדעתי, ויכול להיות שאני טועה, אבל לפחות מהמתאמנים שאני שומע, מהמתאמנים שאני עובד איתם, מהמאמנים האחרים, זה מגניב, זה טוב, זה כיף, הלוואי שה-RFA ימשיך להתקיים כל שנה, אבל בואו, אנחנו יכולים עכשיו לטוס לקפריסין, אנחנו יכולים עכשיו לטוס ליוון, זה כל לא כזה קשה, יש אחלה תחרויות מסביב, אף אחד לא ימות אם לא היה RFA, קצת באסה שאין כזה משהו בארץ, אבל אף אחד לא ימות, ובסופו של דבר, בואו נסכם שזה עסק. זה עסק לכל דבר. זה עסק שלוקח מתנדבים, כשעזרו להם בכל מיני דברים, סבבה, אבל זה עדיין עסק. אף אחד בארץ לא אשם שהעסק הזה לא מרוויח, אף אחד בארץ לא אשם שהעסק הזה לא מצליח, כמו שאף אחד בארץ לא אשם אם העסק שלי לא יצליח. סבבה, אני לא הולך עכשיו לעלות סטוריז של, היי, תגידו טובה שאני בכלל מאמן אתכם. תגידו טובה שאנחנו בכלל מעלה לכם איזה שהם טיפים, כי וואלה, אני עושה את זה בשבילכם, אז תגידו טובה ותסתמו. לא, אני מנהל עסק מסוים, אני רוצה שהעסק הזה יצליח, רוצה להרוויח כסף, אני רוצה לחיות טוב, אז זה עליי, זה עליי. כנראה לגבי RFA, מה RFA לא מצליח להרוויח, אף אחד לא אשם, אם RFA בקושי מתקיים ומרימים אותו כנגד כל הסיכויים כל שנה, זה לא משנה, זה לא אמור לשנות לאף אחד. זה שה-RFA אולי, אני לא יודע אם הוא מצליח או לא, האמת שאין לי מושג, יכול להיות שהוא מצליח מעולה, אבל אם RFA לא מצליח ותגידו תודה שאנחנו בכלל עושים את זה למרות זאת, לא, אז בבקשה לא לעשות את זה בכלל. ועם הגישה הזאת של תגידו תודה שאנחנו בכלל עושים את זה בשבילכם, זה משהו שממש ממש מורגש. במקום לקחת את הביקורת ולהגיד, או לסתום את הפה, או פשוט לשתוק, או לקחת ולהגיב משהו בסגנון של אנחנו מקבלים את הביקורת ונתייחס לזה לפעם הבאה, תודה רבה. חד משמעית לא להגיב משהו כזה, למרות שאני לא יודע מי יגיב את זה, יכול להיות שמישהו שלא קשור לערפי בכלל, אולי זה אחד המתנדבים, אני לא יודע, אני סתם זורק, כן? אבל זה עדיין הדליק אותי ועדיין רציתי להוציא את זה ועדיין חשוב לי להגיד את כל הדברים האלה. בתור מישהו שמסתובב סביב הערפי בצורה כזו או אחרת, מאז 2015, מישהו שהשתתף בערפי, מישהו שהשתתף כאטלט בערפי, מישהו שהשתתף כמאמן מאמן אטלטים בערפי, לאורך השנים האחרונות, אני כן יכול להגיד שאני פחות או יותר כאילו מכיר את ה-RFA, אני יודע איך זה מתנהל ואני רואה בעיות שחוזרות על עצמם ובעיקר אני רואה חוסר שיפור משנה לשנה. עכשיו אחת הבעיות זה שמי שמארגן את התחרות משתנה ואין מה לעשות, אז עם זאת יהיה קשה להתקדם, כי צריך שלפחות אותם אנשים ישבו באותם מקומות או לפחות במקומות קרובים, סביר להניח, כדי שבאמת יוכלו לקחת ולהשתפר לאורך השנים כדי ליצור RFA יותר טוב. וכל הזמן כשיש ביקורת יש המון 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 התגוננות מצד ה-RFA, וזה מראה על, זה מראה על חוסר פתיחות לשינוי. זה כאילו, שוב, זה בא מאותו מקום של ההתגוננות, זה כאילו תגידו תודה שזה בכלל קורה ותפסיקו לזיין את השכל. וזה מה שלאחרונה, כאילו בשנים האחרונות ממש ממש הוריד לאנשים מה-RFA. שוב, זה הדבר היחיד שיש ברמה הזאת, אז הוא יעבוד, אנשים עדיין ירשמו, אנשים עדיין יעשו, אבל בשיחות בין אישיות, בין מאמנים, בין מתאמנים, אנשים הפסיקו להתלהב כל כך מהרפא, אנשים שכבר חוו הרפא כמה שנים, סוג של כזה סבבה, כן הרפא, לא הרפא, אין איזושהי התרגשות, זה לא כמו פעם. חד משמעית, הרמה של ההייפ סביב הרפא ירדה משמעותית, זה פשוט כזה סוג של, אוקיי, זה הדבר היחיד שיש, אז אנחנו עושים את זה. ואני חושב שאחת הסיבות לכך זה באמת הגישה הזאת של תגידו תודה שזה בכלל נעשה. וזה לדעתי מה שמאוד מפריע ל-RFA להתפתח ומאוד מפריע ליצור הייפ סביב RFA.
שיפוט זה משהו שאין מה לעשות. אני מבין שזה בהתנדבות, אני מבין שיהיו בעיות שיפוטיות, אבל זה ביקורת שצריך לקבל ולנסות לשפר לפעם הבאה. עד היום, אני לא ראיתי שום שינוי באיך שהשיפוט מנוהל, ויכול להיות שיש שינויים, אני לא נמצא מספיק בפנים כדי לדעת את זה, אבל כמישהו מבחוץ, אני לא באמת רואה הבדל. היו בעיות שיפוט מאוד גדולות, יחסית גדולות בשנה הזאת, וכל הדברים האלה ניתנים, כאילו ניתן לפתור אותם מראש. אם ייתנו את התפקיד הנכון לבן אדם הנכון, בזמן הנכון לפני שהתחרות הזאת קורית, כדי לאסוף מספיק משאבים וליצור סוג של מערכת של שופטים מתנדבים, עם איזשהו מספר מתוך אותם שופטים לצורך העניין, שהם שופרים, כביכול שופטים מובחרים, לא באמת אפשר למצוא לזה שם יותר סבבה, שהצוות של השופטים המובחרים הזה, לא רק השופט הראשי, הצוות השלם של השופטים האלה יוכל להיות מפורסם, אנשים ידעו מי הולכים להיות השופטים האלה, השופטים האלה ינהלו הצבעה בעת כל מיני בעיות שיפוט שבהם נדרשת ביקורת מעבר. סתם דוגמה, היו הרבה תלונות לגבי זה, מישהו שלח שהוא רוצה שיעבור לסרטון שלו שוב, שהוא כאילו לא מקבל את הנורפס, לא משנה מה, אז שיהיה איזשהו צוות שאוכל להסתכל ולהצביע, שלא תהיה החלטה של בן אדם אחד, שתהיה החלטה של כמה אנשים, האם זה עובר, לא עובר או לא משנה, כל מה שקשור לעניין השיפוט יוכל לעבור באנשים האלה. האנשים האלה יכולים להיות לא סתם, הכי קל לקחת מי שבעל מועדון והוא בתפקיד ראשי, זה לקחת מתנדבים במועדון, כי לא צריך לפנות לאנשים מבחוץ, אבל למה לא לפנות לאנשים מבחוץ? אף אחד אף פעם לא פנה אליי, היי דניאל, יש מצב שתוכל להשתתף כמתנדב שופט בערפי שנה הבאה. אף פעם לא קיבלתי את זה, אני יודע שפטרתי אף פעם לא קיבל את זה, אני יודע שעוד כמה אנשים שהם בתחום אף פעם לא קיבלו את זה, מאמנים וזה, ולמה לא? למה לא? זה לא שאי אפשר לבטל את הבייס של המתאמנים שלי, אני יכול לשפוט סרטונים שהם לא קשורים למתאמנים שלי, אני יכול להיות לא שותף בהחלטה של ה-5 עד 7 עד 8 שופטים מובחרים האלה כשזה נוגע למתאמנים שלי, כל זה ניתן לבטל, מעצם העובדה שיש לנו בן אדם שאחראי לתחרות, גם לא יש בייס ענק לעבר המתאמנים שלו, אם אתם מצליחים להתמודד עם זה, אני מניח שאפשר להתמודד עם שופטים שיש להם גם מתאמנים בתוך התחרות. אז ואחרי זה, ואחרי שכל הבעיות נפטרו, ועדיין יהיו מן הסתם, תמיד מישהו לא יהיה סבר רצון מזה, וזה בסדר. אבל אחרי זה יהיה אפשר להעלות את כל השופטים הראשיים האלה, כי המובחרים, או איך שהוא נקרא לזה, לאיזשהו זום, לכל מי שרוצה יכול להצטרף, וינתן מקום לשאלות והסברים על למה זה הוחלט ככה, ואיך זה הוחלט ככה. יותר מזה, אם יבקשו ממני לשפוט, אין לי בעיה, אחרי כל פעם שאני שופט איזשהו סרטון יוטיוב, לרשום בתגובות, הסרטון נשפט על ידי דניאל שרבוקוב, וחופשי, אין לי בעיה להיות, כאילו, לצאת עם זה ושתהיה ביקורת ולענות על הביקורת הזאת, כאילו, בכיף. ואני חושב שזה פחות יותר מה שצריך להיות. ואני חושב שגם כל הגישה לסרטונים שאנשים העלו צריכה להיות חופשית לכל מי שרוצה להיכנס. לצורך העניין, כמו שבטבלה של האופן, מי שמעלה סרטון, אפשר לראות את הסרטון, את הלינק לסרטון, בטבלה עצמה, בתוך התוצאה. לא יודע אם זה עדיין קיים, באמת, לא נכנסתי לזה הרבה זמן, אבל שכל מי שמעלה סרטון, וכולם צריכים לעלות סרטון לתוצאות שלהם, אני יכול להיכנס לטבלה, אני יכול להיכנס לסרטון, אני יכול לעשות לזה, לראות אותו, בין אם אני שופט או לא. כל אחד שנכנס לטבלה יכול לראות את זה. פשוט לחפש דרכים שבמקום שזה ירגיש כאילו אנחנו עושים לכם טובה, זה להיות טיפה פחות אגו, לצרף אנשים. אם היו שואלים, אם היו מראים לי את האימונים מראש, אימוני הקואליפיירס, אם היו מראים לי סרטונים של האימונים שכבר נבדקו, כלומר סביר, אני מאוד מקווה שהאימוני קואליפיירס שהועלו בסופו של דבר נבדקו לפני זה יותר מפעם אחת לפחות, ולדעתי כן אפשר להקים צוות של אנשים שיוכל לעבור על האימונים איך שהם רשומים, לעבור על האימונים איך שהם בוצעו, להחליט אם צריך שמישהו ברמה הגבוהה יותר יבצע את האימונים, או שהרמה של הבן אדם שביצע את האימונים סבבה, כי מה שאנחנו נראה מאתלטים בסקלד זה לא מה שאנחנו נראה מאתלטים באליט, והדברים הולכים להיות מאוד שונים. כמו עם הבעיה עם הקלין, זה פאקינג בעיה, זה משקל קל מאוד לקלינים, זה סטנדרט בעייתי. כשאם אנחנו עושים לזה איזשהו לייב, יהיה מאוד קשה לשפוט
אם יש שם no rep או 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 no או או כן rep, כן, בלי לעשות הילוכיתי, בלי לעצור את הסרטון. ובלייב רוב האנשים שקיבלו פסילות לא היו מקבלים פסילות, כי מאוד קשה לעין לשים לב לדברים האלה. ואז נשאלת השאלה, האם אנחנו בוחנים את זה פדנטי, או שאנחנו בוחנים את זה כמו שהיינו בוחנים בלייב. כי האימונים בסופו של דבר בערפי הולכים להיבחן בלייב. ובסופו של דבר כשאנחנו בוחרים מי עולה לעשות את האימונים בלייב, זה אנשים שהוכיחו את הכושר שלהם כמו שהוא רשום בתוצאה. אם יש טיפה no rep פה, אם יש טיפה no rep שם, אנחנו לא אמורים להתייחס לזה כמו שאנחנו צריכים להתייחס האם הבן אדם באמת בכושר שהוא מציג שהוא נמצא בו, כדי להתחלות על הבמה עם כל הטובים ביותר. זה השאלה הסופי שאנחנו צריכים. כן, אם יש איזה שהם no reps מאוד obvious, מאוד כאלה שממש בולטים, מן הסתם no rep זה no rep. אבל אם אני נאלץ לעצור סרטונים, ממש לעצור סרטונים כדי ממש לוודא שזה no rep, האם האימון טוב? האם התנועה טובה לקואליפייר? אז כל הדברים האלה היו יכולים להימנע מראש. אף פעם, אף אחד לא שאל אותי, או עוד אנשים שהם יחסית הרבה זמן בספורט, אנשים שמאמנים אתלטים ברמה יחסית גבוהה בארץ, על להתנדב בדברים כאלה. זה אף פעם לא קרה. כאילו זה פשוט לא קיים. וזה לא שוב, אפשר לעשות את זה בצורה כזאת, למרות שהמאמנים האלה, האנשים האלה, יש להם בייס מסוים, אפשר איכשהו למנוע את הבייס הזה. זה לא שזה לא בלתי, כאילו, פתיר, אפשר. בכל מקרה, זה בגדול כזה הביקורת שלי, ושוב, הביקורת בעיקר נופלת על זה שזה תמיד נעשה כטובה, למרות שזה עסק, וזה אחריות שלהם על דברים שלא עובדים ודברים שנכשלים, ובמקום להתגונן זה חייב לבוא ממקום של אנחנו נשפר לפעם הבאה. איך אפשר לשפר לפעם הבאה? הדבר הכי טוב שקרה מהרפי שנה שעברה זה שנשלח שאלון. אני לא יודע מה עשו עם השאלונים האלה, אבל נשלח שאלון שהיה ניתן לתת איזשהו ביקורת ולענות על כל מיני שאלות ביחס לערפי, וזה היה מעולה. תמשיכו עם זה, תעלו את השאלונים האלה עוד, תפתחו את השאלונים האלה, ונסו להפיק מהם עוד מידע איך לעשות את זה יותר טוב. אבל לקבל ביקורת, כי ביקורת תהיה, להתייחס לביקורת בצורה מאוד עם כבוד, סבבה? כי בסופו של דבר, ולד העלה את הסרטון הזה כי לולד אכפת. אם לאף אחד לא היה אכפת מהערפי, לא היינו מעלים סרטונים של כמה אכפת לנו מהערפי. כי לדעתי זה מדהים כמה יש משהו, ואמרתי את זה שנה שעברה ונראה לי לפני איזה שנה זה קצת ירד, ואגב אני שומע את זה הרבה פחות, אבל עד לפני שנתיים שלוש אנשים היו פונים אליי ממקום של היי דניאל אני רוצה להגיע לערפי. אנשים היו פונים למאמנים מהמקום של היי אני רוצה להגיע לערפי. ככה גדול זה אמור להיות. כאילו, הרפא אמור להיות ככה גדול. דניאל, אני רוצה להגיע לערפא. ולא, אני רוצה להגיע רשף, אני רוצה להגיע לערפא. אני רוצה שתאמן אותי, אני רוצה להגיע לערפא. כאילו, כמה פסיכי זה, כן? הערפא הוא כאילו, וואו, כזה דבר גדול, ואנשים רוצים להגיע לשם. עם זאת, הערפא רק יורד ויורד ויורד, וזה נראה שכאילו נעשה, הוא באמת מרגיש, הוא נראה שכאילו נעשה כטובה, אז לאחרונה כל הקטע הזה של להגיע לערפי הוא כזה משמעותית ירד, אנשים לא כל כך מתלהבים מזה יותר. לפחות שוב, מנקודת מבט שלי, וכמה חבר'ה שגם מאמנים אנשים שרוצים לעשות קרוספיט ברמת תחרותית, שאני מכיר. אז זהו, זה מין סוג של ביקורת שלי, שהיא באמת אולי קצת יותר כזה מבחוץ על כל עניין של איך, איך, איך אנשים מתייחסים לעסק הזה, שזה עסק, להקים את התחרות הזאת שהיא תצליח, זה עסק, ואיך העסק הזה כביכול נראה שמתגונן על עצמו בצורה כזו או אחרת. זהו, אני בטוח שיהיה לי עוד משהו להגיד בהמשך. יכול להיות שנעלה עם ולד ונדבר על זה קצת, וכמובן שאחרי הערפי סביר להניח שיהיה לי גם משהו להגיד. נראה שזה מספיק.